היי, שלום לכולם, כאן עמית אופיר. אנחנו נמצאים כרגע ב7 למאי, יום שבת. כרגע אני נמצא באזור מוזיאון הקומיקס בחולון. רגע לפני פתיחת שערים, היום יום הקומיקס הבינלאומי, ובעצם כמו בכל שנה אני מעביר כאן פעילויות והרצאות לקהל שלי בתחום הקומיקס. ורגע לפני שהשערים נפתחים, החלטתי לעשות לכם סרטון קצר לגבי הנסיעה שיש לי ב-20 לחודש ביחד עם אשתי למוזמביק. ל3 חודשים. ההחלטה על הנסיעה הזאת הוחלטה באופן פתאומי ולכן שינתה את כל מסלול החיים של שנינו. ואני רוצה לשתף אתכם קצת במה שקורה בשבוע וחצי האחרונים ולראות באמת קדימה גם איך אנחנו פותרים את כל הדברים האחרונים שנותרו לנו לעשות לפני הנסיעה. כי החלטה כזאת היא פתאומית, היא דורשת הרבה מאוד דיוק בפעולות. סידור וכל מיני דברים שדורשים טיפול, כי בעצם לעזוב ל3 חודשים זה אומר שיש הרבה מאוד משימות שפתאום נוצרות, וחלקם גם הופכות להיות משימות מאוד דחופות שלא בהכרח קשורות ללוח זמנים שלנו, אלא ללוחות זמנים של אנשים אחרים או של גופים, עיריות, כל מיני דברים מהסוג הזה. אז בואו נתחיל רגע מההתחלה. לפני שבוע וחצי בערך עלה פוסט בפייסבוק שהפך לפוסט ויראלי על בחור ישראלי שמזמין זוג, הוא מחפש זוג שיבוא ולשמור על הבית שלו במוזמביק. ההצעה הזאת הפכה להיות הצעה ויראלית, הגיעה לקרוב ל-1,800 שיתופים בזמן מאוד קצר, כולל הופעה בטלוויזיה באחת מהתוכניות לילה, ובעצם אותו בן אדם קיבל הרבה מאוד פניות. אני חושב שבאמת מאות אנשים יצרו איתו קשר ודיברו איתו טלפונית, ובעצם ניסו להתמודד על המשרה הזאת של שמירת הבית שלו על החוף במוזמביק, באזור יפהפה שנקרא וילנקולוס. וכשראיתי את הפוסט הזה החלטתי ליצור קשר עם הבחור. עשינו שיחת טלפון אחת והחלטנו שנינו שזה מתאים לנו, ובאותו רגע החיים של שנינו אני מניח השתנו. ובעצם מאותו רגע שזה קרה לפני שבוע וחצי היינו צריכים להתחיל לפתור את כל הדברים, להסתכל רגע על החיים שלנו, לראות מה יש לנו בלוז, איזה פגישות יש, איזה הרצאות יש, איזה דברים. כמובן אשתי שכירה, אז הייתה צריכה גם לפתור כל מיני דברים בעבודה, בעצם אני רוצה להתמקד רגע בדברים שעשינו, שהם היו הדברים המשמעותיים ביותר בשבילנו, כדי שהנסיעה הזאת תוכל לקרות בצורה שבה אנחנו מרוויחים כסף בזמן שאנחנו נוסעים, ולא מפסידים או מבזבזים אותו. כמו שאני נוהג לחיות בשנים האחרונות, בזכות השיטות שכתובות בספר שלי, לטייל בעולם ולהרוויח כסף. אז הדבר הראשון שהיה לנגד עינינו זה היה העניין של הדירה. מה אנחנו עושים עם הדירה? דירה שעומדת 3 חודשים, יש לנו דירת מיני פנטהאוז ביבנה. החלטנו להשכיר אותה, ומצאנו סוחרת מדהימה שתיקח את הדירה הזאת לתקופה הזאת, ואת המשימה הזאת עשינו באמת במינימום מאמץ, במינימום זמן, עם עזרה של הרבה מאוד אנשים. אחר כך היה לנו את העניין של טיסה שהייתה לי לרומניה. היה לי כרטיס טיסה הלוך חזור ל-19 לחודש. הטיסה שלנו למוזמביק מתחילה ב-20 לחודש, ולכן הייתי צריך לפתור את העניין הזה גם, ונאלצתי לבטל את הכרטיס. אז גם את הדבר הזה ביצענו. יש עניינים של חיסונים, יש עניינים של כל מיני הרצאות שהיו לי בלוז בתקופה הזאת של 3 חודשים שהייתי צריך לבטל אותם. הרבה מאוד הכנות לקראת הנושא של המשך העסק שלי, שימשיך לעבוד בצורה מבלי שיהיו בו כל מיני נתקים כאלו ואחרים, ולשמור על רצף כזה ובעצם להשאיר את המפתחות של העסק לאנשים הנכונים. ולכן נעשו הרבה מאוד פגישות עם אנשים שאני עובד איתם הרבה מאוד זמן, ובזמן מאוד קצר החלטנו כל אחד בתחום שלו שהוא לוקח אחריות מסוימת על מה שהוא עושה, במקום שאני אתעסק בדברים האלו מהארץ. כמובן דברים שהם בתחום המקצועי שלו, לדוגמה תחום ההפקה או תחום ההדפסה או תחומים שונים של ההוצאה לאור שאותה אני מנהל, הוצאת רב מחר. ובעצם גם את החלקים האלו הצלחתי לפתור לחלוטין.
יותר מזה, הצלחתי גם לייצר פלטפורמות חדשות שלא היו עד עכשיו, ולקוחות שהתחילו איתי תהליכים, ימשיכו את התהליכים האלה ללא בעיה, גם את העניינים האלה הצלחתי להסדיר. וביחד עם זה, גם לקוחות חדשים שמתחילים עכשיו את הפעילות, המסלולים שהותאמו להם הם מסלולים שבאמת מאפשרים את הנסיעה הזאת, לא מפריעים לי להתנהל בצורה אינטרנטית כשצריך, ובעצם גם הבחינה הזאת זה אתגר שפתרתי אותו, והאתגר הזה בעצם מאפשר לי היום לנסוע, ובמקום להתעסק ולעבוד בתוך העסק, לעבוד על העסק. כלומר, לפתור את הדברים מהמקום שבו אני יוצר פתרונות שמאפשרים לאנשים להמשיך לעבוד ולקבל את השירות הטוב ביותר בכל מיני תחומים שבהם אני נותן שירות. זהו, זה לגבי זה. יש לנו עוד קרוב ל10 ימים, אנחנו היום ב7 לחודש, ב20 לחודש אנחנו טסים, ובשבוע וחצי הקרובים יש לי רצף מאוד עמוס ואינטנסיבי של פגישות ושל כנסים, של אירועים, של הרצאות שאני עדיין עושה. ואני אנסה לתעד את זה, ככה לשתף אתכם בכל הדברים, איך אני פותר את כל הבעיות, איך גם אתם יכולים לעשות את הדברים ולחיות את החיים שאתם רוצים לחיות אותם, ולא חשוב כמה מסורבל או מסובך זה נראה. אני יכול להגיד לכם שכשאנשים מתקשרים אליי, או שאני מדבר איתם, חברים, משפחה, הרבה פעמים הם שואלים אותי, תגיד, למה אתה נוסע? 3 חודשים? חבר'ה, אני נוסע לדירה על הים עם אשתי ל3 חודשים, ואני הולך לנוח. אני הולך לעבוד, אבל בכיף שלי ובזמן שלי. אני הולך לטייל, אני הולך לחשוב ולתכנן דברים חדשים, ואני חושב שזה דבר מדהים, וכשאנשים יבינו שאפשר לחיות היום בצורה שמאפשרת לנו לעשות את הדברים שאנחנו אוהבים, ולעשות אותם בכל זמן, מאיפה שאנחנו בוחרים, והדבר הזה לא צריך לפגוע לא בהכנסות ולא בהרבה דברים אחרים שאולי נשמעים לאנשים טריוויאליים, שכשעוזבים עסק אז הכל יכול להתפרק. אולי זה ייתן לאנשים את הכוח, את האומץ, את ההשראה, לעשות את זה גם אצלם בחיים, ולראות שהדבר הזה יכול לקרות. אז זהו, אני מאחל לכם המון הצלחה, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים, שבהם אני אספר לכם איך הדרך מתקדמת, איך האתגרים נפתרים, ואיך כל דבר אפשרי, הכל אפשרי, אם רק אתם מוכנים לעשות את מה שנדרש בשביל שהוא יקרה. אז להתראות בינתיים.